אז השעה עכשיו היא לא 5 בבוקר, אבל במשך ה-30 יום הבאים אני הולך לקום ב-5 בבוקר כל יום. למה אתם שואלים? מרק וולברג קם ב-2:30 כל יום. מישל אובמה קמה ב-4:30. והגוט מספר 1, דוויין ג'ונסון דה-רוק, קם ב-3:30 לאימון רגליים. וכמובן אומרים שאילון מאסק לא ישן? אז אתם בטח שואלים את עצמכם למה שאני אעשה את זה. אומרים שאם אני אקום ב-5 בבוקר במשך 30 יום רצוף, החיים שלי הולכים להשתנות. בריאות טובה יותר, אני ארגיש יותר ביטחון, אני אהיה אדם חדש. זה מה שאומרים שאני רושם בגוגל, למה לקום ב-5 בבוקר. אבל מכל השטויות האלה שמצאתי באינטרנט, אני רוצה להתמקד בשלושה דברים סופר חשובים שבאמת לקחתי לעצמי. אחד, כמובן מה שאומרים, אני אוריד במשקל, וזה טוב לי כי אני עכשיו בתהליך חיתוף, זה יכול לעזור לי מאוד. 2, productivity, זה אומר שאני יותר פרודקטיבי במהלך היום שלי. והדבר השלישי, רוטינה. כמו שבמהלך השבוע יש לי אימונים מסוימים בשעות מסוימות, אז ככה אני יודע שאני ב-30 ימים הבאים הולך לקום רק ב-5 בבוקר. עכשיו, בגלל שאני מתאמן, אני רוצה להגיע ל-8 שעות שינה ביום. זה אומר שאני רוצה לקום ב-5 בבוקר. אני צריך כל יום ללכת לישון ב-9 בערב. מה שהופך את האתגר הזה להרבה יותר קשה. אתם מסתלבטים עליי. איפה השמש? מה, דאם, תל אביב, איפה השמש? מישהו יודע למה אני עושה את זה? המוח שלי קצת לא עובד כרגע. היה לילה קשה מאוד. טוב, אני הולך להתרגל על עצמי, מה אפשר לעשות? טוב, אז תכלס אני יודע שבשביל איזושהי שגרה מסוימת בבוקר אני צריך לעשות טיפוח פנים ודברים שאני לא עושה בדרך כלל במהלך היום. סקין קר, נגיד, אין ברירה, אנחנו שחר חיים, חברים. אני שונא את זה. וואלה, זה מרגיש טוב דווקא. עכשיו לחלק המהותי, שמן לזקן. זה נראה לי אף פעם לא ראיתי. אני שותה חומץ תפוחי עם סקוויז לימון, ואני עדיין לא הבנתי איך עושים את זה, אבל יש לי פה סקופ קטן, ואומרים שזה עוזר לחומציות בקיבה, אז בוא פשוט נסחט את הלימון. אין אפילו כוח בידיים. נחל. טוב, מפה אני ישר יוצא לבית של ההורים שלי כמודיעין. וואלה, אני קצת ערני, אני אגיד לכם את האמת. נטו בגלל שאני מתרגש להתחיל את האתגר הזה, זה באמת הסיבה היחידה, כי אני שונא לקום מוקדם בבוקר. מי שמכיר אותי יודע שאני ממש שונא את הבוקר, והצלחתי לעשות את זה, אני גאה בעצמי ממש. ואני מרגיש כאילו כל פעולה שאני עושה, יש טעות שם מאחוריה. מרגיש לי כאילו המוח שלי עדיין לא התעורר. אני רוצה להרגיל את המוח, כן להסתדר בשעה כזאת בבוקר. בוא אני אגיד לכם את האמת, חלק מהמטרות הכי גדולות שלי באתגר הזה באמת, זה להיות בן אדם רגוע יותר. ולעשות דברים בצ'יל ובאיזי, כי אני די לחוץ. ובגלל זה מאבדים את השיער דרך אגב, ואני תמיד מתקתק דברים ועושה מהר ותור, טק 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 טק, שם לא. מי שיש לי זמן, העולם נעצר, כולם ישנים, אני פה מנהל את חיי ועושה דברים, אני יכול לדאוג ליוטיוב שלי. יש גם אימון רגליים היום. טוב, זה היה ברור שאף אחד לא יהיה ער בשעה הזו. אני שם עכשיו בשעון 45 דקות, נצא לאירובי. טוב, אנחנו כאן מכינים את ארוחת הבוקר שלנו, 3 ביצה עם אוכל שהבאתי כמובן מהבית. אני אצטרך איכשהו לסדר את הארוחות שלי מחדש, כי הייתי רגיל עד עכשיו לאכול בשעות מאוד מסוימות, ועכשיו השעות האלה משתנות לגמרי. בגלל זה דחיתי את הארוחה למלא זמן. יש לנו פה 50 גרם חזה עוף, 100 גרם אורז, 3 ביצים. טוב, אז הרוטינה של האוכל וכל האימונים שהולכים להיות פה וכל האירובי בוקר וכל הדברים האלה צריכים להשתנות. עכשיו הייתי רגיל לאכול ממש מאוחר, אני אוכל ממש מוקדם. האימון שלי תמיד רחוק כמה שיותר מהבוקר, ואני מקווה שזה ישתנה לי כל הדבר הזה, כי בינתיים אני מת מעייפות ואני ממש מחזיק את עצמי לא לישון צהריים. עברו באימון רגליים ביום הראשון עדיין, והעייפות חוגגת, הקפאין חוגג עוד יותר. רואים עלי שאני עייף, לא? טוב, תובנות סופר מעניינות מהאימון הזה. היה לי אימון רגליים, היה באמת ממש קשה. באמת שהרגשתי סופר עייף באמצע התרגיל, אז זה באמת נטו כי ישנתי ממש ממש קצת. אני מקווה מאוד שהגוף שלי יתרגל ל-5 בבוקר הזה. בינתיים זה לא נראה טוב, כי האימון שלי לא התבצע טוב. ממש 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 מראה לנו שאנחנו חייבים להשקיע בשינה שלנו, ואני עובד על זה. אני אומר לכם, מחר הולך להיות הרבה יותר טוב. בוקר טוב חברים, שעה 5 בבוקר, בוא נעשה מדיטציה. הכנתי קפה. אמרתי, יאללה, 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 בוא נסיים להכין מהר קפה. אז אמרתי, רגע אחי, שיהיו לי שתי כוס מים, תכין קפה גם לך וגם לאימבה, ברגוע. הכנתי היחידה. בוקר טוב. אז ב-2
בעיקרון הדבר היחיד שבאמת ממש מעניין בניסוי הזה זה לראות מה משתנה מבחינת הביצועים שלי באימונים, העייפות שלי במהלך היום ואיך אני מתנהל בכללי, כי הדבר היחיד שהשתנה זה השינה שלי. למה? כי אני סוג של ניסוי חברתי עכשיו, בגלל שאני בהכנה לתחרות, אני אוכל את אותו אוכל כבר חודשיים, מתאמן בדיוק לפי אותה תוכנית גם חודשיים כבר, יום לא, שלושה ימים כן, זה אומר שלושה ימים מנוחה, שלושה ימים מנוחה, וזה יהיה באמת ממש מעניין לראות את הביצועים שלי באימון, וכל הדברים האלה ביחד עובדים שאני משנה רק גורם אחד, וזה השינה. בעיקרון, קשה לי, כן, אני מודה, היום היה נקודת שבר מאוד מאוד רצינית, עכשיו ברגע זה חזרתי הביתה בזמן שאינבל עדיין בקניות, ופשוט אמרתי לה, תקשיבי, אני עייף ברמות קשות שאני חייב לחזור הביתה, ובאמת שזאת הנקודת שבר כנראה הכי גדולה בינתיים באתגר, למרות שזה רק היום השני, ואנחנו נראה מה יהיה בהמשך, אני מאמין שהגוף יתרגל לאט לאט, ואני אוכל להכניס את זה בצורה יותר נוחה, בינתיים אני גמור. מחר הפאנץ' הוא שיום שבת. יום שבת זה יותר מאתגר, אני כנראה אצטרך עדיין לקום ב-5 בבוקר, אני מקווה מאוד שעם הזמן יהיה יותר רגוע, ואני אוכל לפקד כמו שצריך, והמוח שלי יחזור לפעול. אני ואינבל פה מתכוננים לקראת השינה, בשעה 9:30 בערב, זה מחר, כרגיל, 5 בבוקר. בוקר טוב, היום מוקדם מהרגיל, אמצע הלילה, כי יש משחק של ארגנטינה, ויש קופה אמריקה, כמו שאתם יודעים, עבדכם הנאמן, מאוד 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 אוהב את נבחרת ארגנטינה, חצי ארגנטינאי, אני התחברתי לקבוצה הזאת כל חיי, אנחנו נראה את המשחק הזה, אני יושב קצת על העבודה שלי בבוקר, יש לי כמה דברים לעשות, סרטונים לערוך, מתאמנים לענות להם, ומשם לאירובי. והנה הגעתי ליום השביעי, סוף סוף, עבר שבוע שלם. אז ביום השביעי הייתי ממש ממש עייף, והתחלתי להרגיש באמת עייפות רצינית בכל הגוף, וחשבתי שהתרגלתי לזה כבר ביום הרביעי, פתאום זה הקע בי, הבנתי שקשה מאוד לקום ב-5 בבוקר, אבל לא אכפת לי, ואני לא מוותר על זה, ואני עושה את האתגר הזה עד הסוף, עד ה-30 יום. זה אשכרה היום העשירי, וחשוב לי לספר לכם שאני חולה קורונה. עכשיו, אני לא יודע אם זה בגלל שהיה איזושהי מגפה עכשיו כרגע, או שבגלל שאני קם ב-5 בבוקר, ועכשיו הגוף שלי יותר עייף ותשוש, אבל זה די דפק אותי ולא יצאתי לאירובי בוקר פעמיים. זאת אומרת שהיום אני הולך לעשות את זה כי אני די לקראת סוף המחלה. כמובן, הקופה אמריקה כרגע משודרת בטלוויזיה, אז קמנו גם לראות המשחק של ארגנטינה, והיום אני יושב על עדכונים של מתאמנים ששולחים לי עדכון יומי על המשקל שלהם, על איך היה להם השבוע, ואני מעדכן להם לכל אחד מהם את התפריט שלו ואת התוכנית שלו בהתאם. יום 14 מתקדמים כמו שצריך, ב-5 בבוקר הזה, קבוע, כל יום, ועושים אימון, אימון גב היום, וגם גם כמובן תאומים בסוף האימון. שלום. תקשיבו, יש לי כל כך הרבה זמן לעשות דברים, אני כבר אחרי המאנסטר של הבוקר, אני אחרי ארוחת בוקר, אני אחרי אירובי, נסעתי להורים שלי, אני פה, הייתי עם אחים שלי, עם הכלבה שלי, גם הספקתי לעשות מלא דברים שאני לא מספיק לעשות בדרך כלל, וזה באמת גורם לי להיות הרבה יותר פרודקטיבי, כמו שאמרו. אני עכשיו עובד פה על מתאמנים, עונה לאנשים, מעלה סרטונים ליוטיוב, עורך, עושה מלא דברים שלא הייתי מספיק לעשות אותם ביום-יום, יש לי מלא זמן, וזה רק היום ה-15, יש לי עוד חצי דרך לעבור, עוד 15 יום, ואני באמת חושב שאולי אני אאמץ את זה לכל החיים. את זה אנחנו צריכים לעשות. כל 5 בבוקר. הגיע הזמן להשלים פה קרר עם קצת קישואים, ארי. בקיצור, אני מאוד אוהב קישואים, ויש לנו זמן עכשיו לבשל, ואינבל עדיין לא יצא לעבודה, כי היא מוקדם, והיא תבשל לי את הקישואים האלה עכשיו, במקום שאני אשרוף אותם בעצמי. ארוחת בוקר בשעה 10. לפני 5 שעות קמתי. ממש בוקר טירוף, אבל כן, כל הדברים הפרודקטיביים היו עד עכשיו. עכשיו הטכני, עכשיו לאכול. ביצה עם חמת בוטנים. טוב, האתגר עוד מעט נגמר, ותובנות קורות כל הזמן, וכל הזמן אני חושב, וכל הזמן אני מגיע למצב שאני לבד בעולם, ב-5 בבוקר, חושב על דברים, רואה סרטונים מעניינים על כל מיני דברים שקשורים לכושר, ועליתי פה על איזושהי נקודה שחשבתי עליה באמת, שמאוד מאוד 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 קל לחיות על אוטומט. מה זה אומר? וואלה, בא לי עכשיו עוגה, אני דופק עוגה. וואלה, בא לי לקום ב-12:01 בצהריים, וזה בדיוק הסדר יום שהיה לי בתור ילד. בתור ילד אין לך בעיות, אין לך דאגות, אין לך כלום, אתה קם, אתה עושה מה שאתה רוצה, אתה אוכל מה שאתה רוצה, לא אכפת לך מכלום. אבל ברגע שיש לך את המודעות הזאת, ברגע שאתה לא חייל אוטומט, וברגע שאתה מכריח את עצמך לעשות דברים שאתה לא רגיל אליהם, וזה בדיוק מה שלא הייתי אוהב פעם, שאומרים, "צא מאזור הנוחות שלך." ואז הייתי אומר לעצמי, "מה, למה לי לצאת מאזור הנוחות שלי?" אבל אתם לא מבינים כמה חשיבה משתנה לחלוטין ברגע שאני כאילו מתנגד לרצונות הרגילים שלי ולרצונות האלה, שהם לא דברים שבריאים לי להמשך, והם לא דברים שעושים לי טוב על הגוף, כמו היציאה שלי מהתחרות
שנה שעברה, פשוט חייתי על אוטומט, אמרתי אני רוצה עכשיו לאכול, אני אוכל כמו משוגע, אני אוכל כמו מטורף, עליתי במשקל בצורה פסיכית, בחודש עליתי 15 קילו, לא בריא, לא טוב, סטרס, שיער נושר, דברים שאני לא שם לב אליהם, שמשפיעים לי על הגוף, וברגע שאני מנתק את זה, אלא נלחם, כן, צריך להילחם בדברים שאתם לא רוצים לעשות בחיים, ועד עכשיו הייתי אומר, מה, למה אני להילחם בזה? מה זה השטויות האלה? כן, לא נוח לי לקום ב-5 בבוקר, אני בכל מקרה קם ב-5 בבוקר ועושה את זה. אני מצליח לשנות את החשיבה שלי, אני מצליח לישון יותר טוב, אני מצליח לתפקד יותר טוב, אני חושב יותר טוב, אני עובד יותר טוב, ואני כמובן מגירעון קלורי מטורף, אני נראה בשיא שלי של כל הזמנים. השיער שלי חוזר, זה הזיה, וזה באמת עובד. ואני יכול להגיד לכם באמת שה-5 בבוקר הזה עשה לי ממש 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 טוב. ומפה האתגר עדיין לא נגמר, ולדעתי אני גם הולך להמשיך אותו אחרי ה-30 יום האלה, כי ממש טוב לי וזה עושה לי מדהים. אבל אנחנו עדיין לא מסכמים את האתגר הזה, אנחנו ממשיכים איתו בכל הכוח. יש לנו עוד ממש קצת זמן, ונתראה בהמשך. יום 29 לאתגר, ועוד מעט תצטרף אליי האורחת מיוחדת שהצטרפה אליי ליום הזה. וואלה, אתם יודעים? היא קינתה בי, והיא שמה לב שהיא לא מספיקה לעבוד כמו שצריך במהלך היום. מה עושים במקרה כזה? כמו שאמרנו, פרודקטיביים. ב-5 בבוקר יש לנו מספיק זמן לעבוד, ומספיק זמן לעשות מלא דברים. אחר היום הולדת שלי, אחר אנחנו קמים, פעם אחרונה, 5 בבוקר. בוקר טוב. טוב, אנחנו בודקים רשימת חדרי בריחה, שאנחנו נעשה ביום הולדת שלי עם המשפחה שלי. כי מי שלא יודע, אני חנון של חדרי בריחה. טוב, הזמנו. יס, סקייפ רום עם המשפחה ביום הולדת. עכשיו השעה היא 9:06. הספקתי מלא. וואו, כמה אתם מספיקים כשאתם קמים מוקדם. זה מטורף. אפילו יש לי עוד מעט שיחות עם אנשים שרוצים להתעניין בתוכנית האימונים שלי ורוצים להירשם לתוכנית שלי. לכן אני מספר להם מה הולך, איך זה קורה, ובשיחה הזאת אנחנו מחליטים האם אנחנו הולכים על זה או שאנחנו לא הולכים על זה. זה בסדר גם לא ללכת על זה, אבל אנשים רוצים לעשות את השינוי הזה, ואם אתם רוצים לעשות את השינוי הזה, תעשו את זה דרך מאמן כושר. אל תנסו לבד, אל תסתכלו באינטרנט על כל מיני שטויות של אנשים שאומרים כל מיני דברים חרטטניים. יש מלא שיט באינטרנט ומלא בולשיט ומלא אנשים רוצים לעשות כסף על חשבונכם. לכן, מאמן שאתם מאמינים בו ובדרך שלו ואתם רואים שהוא הוביל אנשים לתוצאות, לכו אליו. מפה אני אפסיק לדבר על זה מחר. היום האחרון לקום ב-5 בבוקר, ואני באמת לא יודע אם אני הולך לאמץ את זה לאורך כל החיים שלי, או שאני באמת הולך לסיים עם האתגר הזה לחלוטין, ואז ללכת לישון מתי שבא לי, ולקום מתי שבא לי, ולחיות על אוטומט. כרגע התכנון הוא כן להמשיך לקום ב-5 בבוקר, כי אני באמת מרגיש שאני הרבה יותר פרודקטיבי. מבחינת איך התחתבתי ואיך ירדתי במשקל, וואו, אתם לא מבינים כמה התחתבתי. סתם. זה לא בגלל זה. אז התחתבתי בטירוף, כן. התחתבתי בגלל ה-5 בבוקר, התשובה היא חד משמעית. לא, 5 בבוקר קמתי, היה הכל רגיל, עשיתי את האימונים שלי כרגיל ועשיתי את האירובי שלי כרגיל. אם עשיתי אותו בשעה 10 בבוקר או בשעה 5 בבוקר, זה לא משנה בכלל. הארוחות שלי נשארו אותו דבר, התפריט שלי נשאר מדויק באותו דבר. לכן, ירדתי במשקל ואני חתום. 30 יום שאני עושה את זה, 30 יום שאני קם ב-5 בבוקר, והיום, זהו, היום, פעם אחרונה. ואני לא מאמין שאני עושה את זה, אני לא מאמין שזה קורה, וזה מרגש אותי בטירוף, ובאמת אני רוצה להודות לכולכם, לכל מי שצפה פה, ולכל מי שעוקב אחרי בתקופה הזאת, באמת שזה משהו סופר חשוב לי, ואני מחכה כל כך כבר לתחרות, שאני יכול לראות את התמיכה של כולכם, ואני יכול לראות את כל האהבה שלכם שאתם נותנים לי פה ביוטיוב. עברנו את העוקבים שיש לי כבר באינסטגרם, אנחנו הולכים להגיע פה ל-50,000 סאבים. זה היעד הבא, ואני ממש מתרגש לעשות את זה, ואני מת שזה יקרה כבר. מחר יום הולדת שלי, אז בבקשה, כל מי שאוהב אותי, שימו לייק לסרטון הזה, אם אתם ראיתם אותו עד עכשיו, ונשארתם עד הסוף. תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון הזה, אני אוהב את כולכם. כל מי שרוצה לראות אם באמת אני קם ב-5 בבוקר עכשיו קבוע, יכול לראות זה בסטורי שלי. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי שון חלבון, הייתם נהדרים, להתראות.